שהמכונות בצורות חמור. יותר ממנו, מאוד כואב. להנהלה זה חשוב לא פחות, אני אומר לכם. הם לא מראים את זה, הם לא מראים את אני אומר זה. לכם, תקשיבו, צריך לעשות את זה בצורה מכובדת. אין להם כבוד אלינו. יש כבוד. במשך 3 שנים הוא נתן לנו ללכת עם הראש באדמה. במשך 3 שנים. אנחנו נותנים לו לדבר. צריך לנהל משא ומתן מתוך כבוד, וזה מה שאני מקבל. הוא לא מוכן אבל. מתוך אנחנו רוצים כבוד. שאתה תנהל את המשא ומתן. החברה חשובה להנהלה, אני אומר לכם, תסתכלו עליי בעיניים. לא חשובה. היא חשובה. המילה שלי. איך אתה מסביר את זה? תקשיבו איך לי אתה טוב. מסביר את זה שבכל מקום שהוא היה, הוא סגר את המפעל. בכל מקום שהוא היה. רגע לקרוא את זה. לא, את זה. אני מוכן. לא, רק תסתכל על זה. לא, שנייה, תסתכל מה כתוב, רק תסתכל על זה. תסתכל, זה עיתון שלפני 60 שנה בדיוק. פתיחת מפעלי נייר 1953, ה-17 בדצמבר. יפה מאוד. בדיוק 60 שנה אחרי זה אתם הולכים לסגור את המפעל. אנחנו נדאג. אתה תדאג לסגור את המפעל. אנחנו נדאג. אני, אתה יודע כמה שנים אני עובד פה? עוד שנה וחצי, 50 שנות עבודה אני פה. עוד שנה וחצי, 50 שנה אתה יודע אני למה הוא פה. פוגע בנו? אבא שלי אנחנו עבד לא פה. מרוויחים 30,000 שקל. אבא שלי השאיר לי את המפתחות של המפעל הזה. אמר לי, קח אותו, תעביר אותו בירושה. אני לא רוצה לסגור את המפעל הזה. אני אומר לך עוד פעם. לא, אתם נותנים לסגור את המפעל.